ערב טוב, אנחנו במפגש מספר 27, לימור. יש וואו. דרך אגב הקלטות לכל המפגשים שלנו, אז גם בערוץ יוטיוב של הקריה. אנחנו קיימים רק מאפריל, אבל אנחנו נמשיך גם בשנה הבאה. זה מיזם של סטודנטים לתואר שני באסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית של דוקטור מיכל שפירה בקריה האקדמית אונו. אנחנו הסטודנטים, אני ועידית, אני ועידית ועוד כמה חברים, התחלנו את המיזם הזה, ואנחנו, למרות שאנחנו מסיימים את התואר, אנחנו מעברים את השרביט לסטודנטים הבאים שיבואו, נדריך אותם איך להמשיך את המסורת הזאת. זה במה של סטודנטים לסטודנטים, קודם כל. אנחנו נותנים במה לסטודנטים לספר על העשייה שלהם, על התשוקות שלהם. אנחנו גם מזמינים מומחים, גם מזמינים בוגרים. לימור, אם תרצי פעם להעביר פה מיטאפ, תרגישי בנוח, זה הבמה שלך, דרך אגב. פה המקום לחילופי דעות, לשיח בגובה עיניים. אנחנו פותחים פה דברים נוספים שגם לא לומדים במסגרת התואר, ושאנחנו חושבים שכדאי לדבר עליהם בכל מיני נושאים, לא רק שיווק, לא רק דיגיטל, גם חברתיים, ובכלל אנחנו בוחנים איך הקורונה השפיעה על כל מיני תחומים. בגלל זה יש לנו פה את אורי, אבל אני אספר לכם איך הכרתי אותה. בעצם הסיפור הוא הזוי לחלוטין, שבחיים אני לא חושבת שהייתי פוגשת אותה, אבל בתקופת קורונה שהייתה לנו, הייתה לי בעיה באחד המקומות העבודה, ונוצר מצב שאני לא ידעתי מה הזכויות שלי בעצם, ולא ידעתי גם למי לפנות, כי זו פעם ראשונה שזה הגיע למצב כזה שהוא סוג של לא חוקי, אבל אני לא ידעתי להצביע בעצם על מה לא חוקי פה. זו הייתה תחושה שמשהו לא מתנהל בצורה חוקית, ולא ידעתי מה הזכויות שלי, ובעצם דיברתי עם חברה שלי בתואר, נטה, ואמרה לי, למה את מסתבכת? יש קבוצה שנקראת עוברות שוות, תיכנסי לשם ותבקשי עזרה, מישהו בטח יענה לך. עכשיו נכנסתי באמת לשם, שמעתי על הקבוצה הזאת, אבל לא חשבתי שיש לי שם מה לחפש, ובאתי לשם ובעצם ראיתי איזשהו פוסטר של שיקונומי, איזשהו כנס שהלך להיות, ועם תמונות של נשים, עם הטייטלים שלהם. פתאום אני רואה שם נורא מסובך, אני מתחילה לקרוא אותו, אורי טורקיה שלס. נתקעת באמצע. והטייטל שלה, ואמרתי, או, בדיוק, זו הבחורה שכנראה אני צריכה, כי גם המצב שלי כל כך מסובך שרק היא תוכל לעזור לי. כתבתי לה הודעה, והיא כתבה לי שהיא בדרך לחופשה, והיא כרגע לא זמינה, ושנוכל לדבר אחר כך, אבל לי זה היה חשוב באותו ערב, כי למחרת הייתה אמורה להיות לי איזושהי שיחה חשובה. וכתבתי לה, אני כבר לא זוכרת מה כתבתי לה, אורי, אבל היא התקשרה אליי ואומרת, טניה, אני לא יודעת מה קורה שם, אבל כנראה המצב ממש קשה, בואי ספרי לי. עכשיו, תוך כדי היא גם אורזת את הדברים ועושה את כל, מתנהלת בחיים שלה, אני לא יודעת, היא עברה 10 מקומות נראה לי, תוך כדי חצי שעה שדיברנו. אבל היא באמת נתנה לי את הכיוון, את ההדרכה, את ההכוונה. בן אדם שהיא לא מכיר אותי בכלל. אני הייתי בהלם מהרמת האנושיות שלה, מהאמפתיה שלה, ושלא לדבר על המקצוענות. אז מאז אנחנו התחברנו ואני עקבתי אחריה בכל מיני כנסים. ויום אחד היא פונה אליי, היא אומרת, טניה, ראיתי שהקמת קהילה. האם הנושא שלי יכול לעניין אתכם? אמרתי, בטח, כי אף אחד עוד לא דיבר עליו. אז עכשיו הבמה שלך, אורי, ספרי לנו על הסיפור המדהים האישי שלך, על איך את עושה את הדברים שאת עושה אותם בתחום שלך, ואנחנו איתך, בבקשה. וואו, איזה הרמה. טוב, קודם כל תודה, טניה, ותודה שהזמנת אותי לפה. תראה, אגב, נטה התחברה עכשיו, זאת כן, עשתה לנו את השידוך. נטה, זאת אורי, תכירי אותה. נטה, תודה על השידוך, ואני שמחה שצלח, ושיכולתי לעזור. טוב, בואו נתחיל. האמת שאני שמחה שיש פה גם כמה עורכות דין שיוכלו לעזור לי כשאנחנו
כשאנחנו נרד קצת על עורכי דין, אז אתם מוזמנות להצטרף למלאכה. אז אני אורי, טורקיה שלה, זה לא פשוט להגיע, אבל מצליחים בסוף, אין שופט שלא יתבלבל עם זה. וגם הרבה לפני שופטים, מכיתה א' ועד הלום, אף אחד לא אמר את זה נכון, אז זה בסדר. אני בת 40, אני נשואה ואם לשתי ילדות מהממות, וגרה בתל אביב, ואני עורכת דין, גם עורכת דין, ורציתי לפני שאני אספר אולי על עצמי ועל הדרך שלי לשאול אתכם, כשאנחנו אומרים עורך דין, ויש פה כמה עורכי דין, אבל שימו שנייה את מי שאתן בצד, כשאנחנו אומרים עורכי דין, בואו שנייה נזרוק את הסטריאוטיפים שלנו החוצה, איזה תכונות עורך דין צריך? מה הוא אמור להיות? איך הוא אמור להיראות? בואו תגידו אתם. רציני. אפשר להגיד גם, כאילו, צאו מהמיוט, אנחנו פה ממש אינטימיים. מהניסיון שלי, והיו לי כמה חוויות לא פשוטות, מקצועיות בתחום המקצועי של פרויקטים ענקים שנקלעו נקרא לזה לבעיות, ועבדתי עם משרד מסוים מטעם בזק, הייתי סמנכ"ל בבזק, ואני חייב להודות שהיכולת של אותם עורכי דין ש התחלתי לעבוד איתם, לקלוט את המורכבות של הסיטואציה של נושא שמעולם לא הכירו. מערכת בילינג מסובכת עם חברת אמדוקס, משהו מסובך. והיכולת שלהם ללמוד ולהבין סיטואציה עסקית מאוד מורכבת, וכל זה תוך פרק זמן קצר, עד כדי זה שאמרתי להם, בואו תחליפו אותנו, כי אתם כבר מבינים בכל עולם ה-IT והטכנולוגיה, אז ההתרשמות שלי הייתה מאוד חזקה מהאינטליגנציה והיכולת... יכולת למידה, אתה אומר אז. יכולת למידה פשוט מדהימה של נושא שמעולם הם לא נתקלו בו. מה עוד? עדינים כאלה. עבודה מסביב לשעון, משהו שהוא כנראה מאפיין את המקצוע. כן. הימים שהייתי מבלה איתם היו, הייתי ב-4 בבוקר לפעמים חוזר הביתה, מוטש לגמרי. ובגלל, כן, בגלל שמי שקובע את הלוחות הזמנים זה בעצם בית המשפט, אתה לא בדיוק שולט על זה, ואם הצד השני מגיש כתב תביעה, אתה חייב מיד להתארגן. אני זוכר שכ-4 חודשים כמעט הפסקתי לעבוד, מדובר על תביעה ענקית, אוקיי? כן, הבנתי. שמגיעה להיקפים של קרוב ל-100 מיליון דולר. אז היכולת הריכוז שלהם והעבודה השתלטות על חומרים באמת באמת מורכבים ומקצועיים, אותי הרשימה ביותר. מעולה. מה עוד? לימור, עידי, תנו לנו משהו, אתן עורכות הדין. טוב. אז אוקיי. רגע, אני כן אגיד, כן. פשוט הייתי לחוצה על מיוט. קודם כל, אני נורא שמחה שרז אמר את זה, כי בדרך כלל ששואלים אנשים על עורכי דין, אז יש שלל של תכונות פחות שליליות. נכון, ציפיתי ליותר שלילי. תחמנים, רמאים, שקרנים, כל מילה אחרת שעובדת עם שקר. כן. אז אלף, ממש שמחה רז שאמרת גם את זה. אני יכולה להגיד לכם למה אני הלכתי ללמוד להיות עורכת דין, מכיוון שהייתה אצלנו יועצת משפטית שממש הרצתי אותה, ואני חושבת שמה שהרצתי בה זה את זה שהיא תמיד חיפשה איך לתת לי תשובה או איך לתת לי ייעוץ, למה, איך אפשר בכל זאת. כלומר, לקחת את החוקים, לקחת את ההלכות ולעזור לי לבנות קונסטרוקציה שעובדת. יכול למה דווקא יש אולי. כן, זאת אומרת, רוב עורכי הדין יגידו אוטומטית מה אי אפשר, היא תמיד אמרה מה כן אפשר. אז בעיניי זה מה שיפה בעורכי דין. של לחשוב איך עושים את הדברים ועושים אותם נכון, עם התכליות הנכונות, אז זה בעיניים שלי.
הייתם מאוד מחמיאים סך הכל לאורחי דין. נטע, אני חושבת שזה גם מהחוויה האישית. יש ויש, אבל... נהדר, נהדר. נטע, את רוצה להגיד משהו לפני שאני אמשיך? כן, אנחנו גם היו לנו, הייתה לנו חוויה עם עורך הדין שמאוד מאוד עזר לנו מול דיירים שהיו לנו, ופתאום כאילו גם שישבתי מולו וחשבתי שהוא יגיד משפט ותביעות בעניינים וכזה, דווקא כאילו דחף לגישור ולהבנה ולראות את הצד שלהם, והיה בו משהו מאוד מאוד רך ונעים, וכאילו אמר, אתם תקבלו את הכסף שלכם, תקבלו מה שצריך, אבל יש דרך לעשות את זה. וציפיתי ממנו שהוא ילחם וירצה יותר כסף ויותר שעות ויותר זה, והוא בא דווקא ממקום מאוד מאוד נעים, שאני מאוד מאוד פחדתי מעורך דין ותביעות וכזה, והוא בא ומאוד מאוד התחבר, אז זה היה לי ממש חוויה שכל מה שהסטריאוטיפ שהיה לי על עורך דין וזה ופה ושם ונצלנות ורמאות וזה וזה, שהוא שבר לי. וגם עכשיו בעלי לומד באונו, גם אחרי שהוא סיים תור שני, הוא לומד עכשיו תור ראשון משפטים, וזה מרתק, זה באמת באמת מרתק, שאתה יודע את החוקים ואתה יודע, יש לך את ה... ידע זה כוח, ובעולם שלנו זה קריטי, להמון המון דברים, אפילו חוזה עבודה הכי פשוט, זה מאוד מאוד משמעותי. אני באמת, כמו שאמרו פה לפניי, אני מאוד מעריכה את הלמידה ואת הידע ואת השקדנות, זה באמת מקצוע מעניין מאוד. נכון. טוב, אז קודם כל, האמת שממש כיף לשמוע את זה, כי כמו שכאילו רמזנו כולנו, בדרך כלל יש סטריאוטיפים מאוד שליליים על עורכי דין, ופחות דווקא אני שומעת את החוויות היותר חיוביות שתיארתם פה, וכיף לשמוע את זה. אני גם מאוד מאוד אוהבת את עולם המשפט, ומאוד אוהבת להיות עורך הדין, אני עורך הדין כבר למעלה מעשור, ותכף אני אספר לכם קצת על הדרך שאני עשיתי, שכללה גם... חצי הפסקה נקרא לזה, או איזשהו עיסוק שהיה קצת פחות משפטי וקצת שונה, וזה רק גרם לי להתגעגע לעריכת דין קלאסית ולעולם המשפט, אז אני בהחלט מהסנגורים של המקצוע ושל התחום, אבל היום באתי בעצם לדבר דווקא על עריכת דין וחדשנות, אז זה דווקא כאילו שתי מילים שהן פחות, לרוב לא התחברו אצלנו בראש באופן אינטואיטיבי יחד. עריכת דין היא מקצוע עתיק, אולי כמעט העתיק בעולם נקרא לזה, על כל המשמעויות. וכשאנחנו חושבים על איפה עריכת דין פוגשת את עולם העבודה החדש, זו שאלה שהתשובה אליה היא לא ברורה מאליה. זאת אומרת, אז בואו אני אעצור שנייה ואספר לכם על הדרך שאני עברתי, ואז אנחנו... אולי נצלול לאיפה זה פוגש באמת את העולם החדש. אז אני התחלתי בדרך די סטנדרטית, למדתי משפטים ותקשורת באוניברסיטת תל אביב, הייתי בטוחה שאני הולכת להיות עיתונאית דגולה, ואז בשנה השלישית של התואר עשיתי קליניקה משפטית, שזה אומר בעצם למי שלא מכיר את הנושא, זה בעצם אומר איזושהי התנסות מעשית בתחום עריכת הדין, סטודנטים מלווים על ידי עורך דין שחי את הפרקטיקה, בדרך כלל סביב נושא חברתי, זכויות אדם, זכויות נשים, זכויות בעלי חיים, זה יש כל מיני קליניקות, כמעט בכל אקדמיה היום יש סוגים שונים של קליניקה, אני עשיתי קליניקה ביפו, שבה עזרנו בעצם לתושבי יפו בכל מיני סוגיות אזרחיות, ואני מודה שפשוט התאהבתי, פתאום, גיליתי את הכוח של המקצוע. זרקתם פה כל מיני דברים שנוגעים בזה, אבל באמת היכולת לסייע לאנשים באמצעות הידע שלי הוא משהו שבעיניי היה overwhelming, והחלטתי שזה מה שאני רוצה לעשות. עשיתי התמחות, יש בעיית אינטרנט כנראה. כן. טוב, עידית, תמשיכי. לימור. אוקיי, לפי פקודת הנזיקין, כאשר אתם סתם.
כן, לא, היא תכף תחזור, אני בטוחה שהיא תחזור. בסדר. נהיה אופטימיים פה. בטח, היא תחזור והכל יהיה בסדר. שזה לא יעצור לנו. בינתיים תגידי את השם שלה שוב כדי שנתאמן על איך אומרים אותו. אורי, קודם כל אורי, לא אורי. לא, הבנתי, אורי, אבל השם משפחה? השם משפחה, טורקיה. טורקיה, את מכירה טורקיה? זה כן, זה עד עכשיו אני בסדר, בוא נראה את... זה אסוציאציות, אנחנו עובדות על אסוציאציות שלך, אוקיי? אורי ממילה אור, אחר כך טורקיה, אחר כך שלס. שלף? שלס. זה יותר פשוט ממה שאת חושבת. לא, אין, עורכי דין, תמיד הם צריכים איזה 500 שמות בשביל לחזק את האנרגיות שלנו, ככה. הבנתי. למור, מה ההתמחות שלך? אז ציינתי בקצרה קודם, אני עושה כבר הרבה מאוד שנים נדל"ן. נדל"ן, נכון. נדל"ן, כן. בשנה האחרונה גם כל הנושא של הבטחת מידע והגנת הפרטיות. כבר הרבה מאוד שנים כל השנה. את עובדת עם חברות הייטק או לא בהכרח? לא בהכרח, הגנת הפרטיות זה נושא שכל בעל עסק חייב, אפילו ברמה של קוסמטיקאית, אבל זה ברמות של חדרי כושר, כל מי שיש לו מידע על אנשים, זה יכול להיות חדר כושר, זה יכול להיות קליניקות, זה עורכי דין, זה רואי חשבון, יועצים פנסיוניים, סוכני ביטוח, הכל, כל מי שמחזיק מידע כלשהו על אנשים חייב לעמוד בהוראות הרגולציה של הגנת הפרטיות. כולם חשופים לביקורות, לתנסות, לתביעות. רוב העסקים הקטנים ממש לא מודעים לזה, והם אוגרים פרטים על הלקוחות שלהם, ואחר כך מופתעים. הם גם הכי הרבה נתקפים, בגלל שהרבה יותר קל לתקוף משרד עורכי דין, עורך חשבון קטן, שההגנות שלו בדרך כלל מעטות יותר מאשר איזושהי חברת הייטק. נכון. לרוב באמת ההגנה שלהם יותר קטנה, יותר קל לתקוף אותם, לא צריך איזה אחד הארגוני האקרים הגדולים, מספיק איזשהו האקר קטן שיושב לו בחדר לבד עם מחשב, יכול בדרך כלל לפרוץ במקומות כאלה, הוא בא בבוקר, דורשים כופר, $20,000 אם אתה רוצה את הקבוצים שלך. ראינו את החוויה של שירביט לאחרונה. נכון, בשביל שירביט אז צריך ככה חברת האקרים, אחת הקבוצות הגדולות יותר. נכון. אני אגב דירקטור בחברת מנור המבטחים ביטוח, שהיא חברה מהגדולות בשוק, והנושא בכלל של הבטחת מידע וצינת הפרט הוא נושא שעולה לדירקטוריון, מקבל תשומת לב ודיווחים תקופתיים, והרגולציה אגב, זה לא סוד שהרגולציה בתחום שוק ההון מאוד מקדמת את הנושא, וחברות הביטוח כמובן מאוד משתדלות לעמוד ברגולציה, אבל עדיין... הבעיה היא מבחינת חברות הביטוח... סליחה. רגע, אני רק אסיים, אני אגיד לרז משהו. כן, דיברנו, אז קודם כל אתה צודק שזה מגיע לדירקטוריון, כי יש לחברי הנהלה אחריות, חד משמעית, במקרה של דליפה, אבל החשיפה שלכם אמור לסוכנים, יש לכם סוכנים, סוכני הביטוח שלכם, לא עומדים בהוראות הרגולציה, אז סוכני ביטוח על פי חוק למיטב ידיעתי הם נחשבים שליחים של חברות הביטוח, ואם מידע ייחשף דרך אחד הסוכנים, או דרך המערכות שלהם דרך אגב, כי מחוברים אליכם במערכות הרבה פעמים, נכון, מה שנקרא חוליה בשרשרת האספקה, ברגע שאחד הסוכנים שלכם יתקף, אתם גם תהיו בבעיה, אתם גם תיסעו באחריות. הבנתי. זה לא רק מנורה, זה נקודה שכדאי לשקול, אם תרצה אחר כך נדבר איתי. לדבר. אפשר לתת לאורינה. אוקיי. טוב, אני מתנצלת ממש. האינטרנט פה עובר קשיים. הכל בסדר, אורי, לא איבדנו אותך. ידענו שתחזרי. הנה, חזרתי. בינתיים למור סיפרה על עצמה, אנחנו פה חיברנו שני אנשים, עבדנו קשה, בקיצור. נו, אז הרווחתם. אני יכולה לעשות את זה פעם בעשר דקות, לראות איך אתם מתמודדים. אני בטוחה שתכננת את זה, אז בואי. טוב, אני אחזור. עורכי דין מאוד מתוחכמים ותחמנים, כמו שהדית אמרת. הכל מתוכנן. אז אני אחזור לסיפור. אז באמת הגעתי לראיון עבודה במשרד מאוד מוכר לתחום דיני העבודה, ובראיון עבודה אמרה לי ראשת המשרד, את נראית
ילדה מאוד נחמדה, אבל תגידי, יהיה לך נוח לעבוד אצל הרעים? ואני ישר התחלתי לגמגם, אמרתי לה, לא, לא, מעסיקים, הם לא בהכרח רעים, למה את אומרת? היא אמרה לי, לא, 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 אנחנו מייצגים את הרעים. תבדקי שזה נוח לך. אמרתי, טוב, אני שוקר ונראה איך זה עובד, וקפצתי המים, והייתי שם שנתיים מדהימות, קשות, קשות, קשות ומדהימות, שבהן למדתי המון על עולם העבודה ועל עולם המשפט, ואז התחלתי ככה לנוע בחוסר סבלנות, כמו שקורה לי לעתים, ולחשוב על הצעד הבא. והתחלתי לחפש עבודה, והוצאה לי הצעה מאוד מפתיעה לעורך הדין של שנתיים, הוצאה לי להקים מחלקה של דיני עבודה במשרד מסחרי די גדול ומוכר, ואמרתי כן, ונכנסתי לתפקיד, והאמת היא שלא היה לי שום מושג מה זה אומר, ואיזה כישורים אדם, אישה צריכה בשביל להקים מחלקה. אז אתם יכולים לדמיין שמלבד הידע המשפטי, בעצם פתאום נפל עליי במובן מסוים תפקיד ניהולי. ולא רק תפקיד ניהולי, אלא בעצם תפקיד שלא עורכי הדין במשרד ולא הלקוחות ידעו על קיומו או על הצורך בו. זאת אומרת שהייתי צריכה לשכנע שיש פה צורך שלא היה קיים, גם את עורכי הדין האחרים, שעד היום הרגישו בנוח והסתדרו בלי מחלקת דיני עבודה, וגם את הלקוחות שעד היום היו רגילים לשאול את העורך דין המסחרי שלהם, או את הליטיגטור שעבד איתם, או את עורך דין הפירוק חברות שלהם, כל אחד בענייניו, אבל הם לא היו מודעים לצורך. ופתאום אני הייתי צריכה לשכנע שאני נדרשת, ואז התחלתי לפשפש בארגז הכלים, מה שנקרא, ולשאול את עצמי איך בעצם עושים את הדבר הזה. והתחלתי לעשות כל מיני מהלכים שיווקיים, אפשר לקרוא לזה, אז לא קראתי לזה ככה ולא הייתי מודעת לזה, אבל התחלתי עם ניוזלטר של מחלקת דיני עבודה, אפילו לא קראתי לזה ניוזלטר, קראנו לזה עדכון לקוחות, וכל חודש הייתי מוציאה איזשהו טיפ או מידע או איזשהו אנקדוטה משפטית וסיפרתי משהו חדש ללקוחות שאולי הם לא ידעו קודם על התחום שלי. באיזה שנה זה היה, אורי? זה היה ב-2011. ביקשתי להתחיל להיפגש עם לקוחות ולבדוק איתם כמה עובדים יש לכם, מה אתם עושים איתם, איך נראים חוזה העבודה. בעיקר עם לקוחות שהם ריטיינרים, כי אף אחד לא רוצה לבזבז כסף על משהו שהוא כבר מרגיש שהוא משלם עליו, אז התחלתי לעשות את זה, ולפני כל פגישה אמרו לי, תקשיבי, מנהלת משאבי אנוש הזו היא ביץ' רצינית, תיזהרי, אבל, והייתי צריכה לצלוח גם את האנשים האלה שבסוף התבררו כנשים מקסימות שנוצר איתם קשר נהדר, אבל הרבה פעמים הייתי צריכה לפצח גם מערכת יחסים פה עם לקוח שהרגיש שהוא כבר מכיר משרד והוא ממש ממש לא צריך עוד עורך דין שיגיד לו מה לעשות. אחד הדברים החשובים זה בעצם לבנות תוכן למחלקה, לשבת פה עם מחלקה שלא קיימת, שהיא בעצם כרגע אני ועצמי, ולשאול מה אנחנו אמורים לעשות, כי כשלקחו אותי לעבודה, אני הייתי אימא לילדה בת 7 חודשים, והם חיפשו מישהי במשרת אם, ולכולנו זה היה נראה כמו איזה תפקיד חמודי כזה, שייתן עוד ערך מוסף למשרד, אבל לא בהכרח יזיז ערים וגבעות, ופתאום אמרתי, רגע, אבל מה עם תיקים בדיני עבודה, ומה עם הפן של דיני עבודה בעסקאות גדולות שאנחנו עושים, במיזוגים ורכישות, וכשאנחנו מסייעים בפירוק חברה, גם לפה יש פן של דיני עבודה. אז בצד אחד למדתי את כל מה שדיברתי עליו, כי בסך הכל הייתי עורכת דין שנתיים שלא היה לה מושג מהחיים שלה, ומצד שני הייתי צריכה למכור את זה. אז זה באמת היה תהליך מאוד מאוד מאתגר, שבו גיליתי שגם כעורכת דין, הרבה פעמים אתה זקוק גם לסל כישורים שכולל הרבה יצירתיות והרבה מחשבה על המעבר של תוכנית אסטרטגית וכישורי שיווק ומחירה
ובעצם איזושהי בניית תוכן לעסק שלך, נקרא לזה. הייתי עסק כמובן בתוך עסק, אבל זה הרגיש הרבה פעמים כמו עסק נפרד. אחד הדברים שהיה לי קושי מאוד גדול איתם הוא העובדה שלא היה אף עורך דין אחר שעסק בדיני עבודה במשרד, ובעצם ראו בי אוטוריטה, וכאמור הייתי עורך דין שנתיים, שזעיפה יפה את הביטחון העצמי שלה, אבל הרבה פעמים הייתי זקוקה לקולגות אחרות בתחום שלי, מה שחייב אותי גם לייצר לעצמי איזושהי רשת קשרים מקצועיים שלא הייתה לי קודם, של עורכות ועורכי דין בתחום שלי, שאני אוכל ללמוד מהם, שיוכלו לסייע לי ולהתייעץ איתם. אז כל הדברים האלה הם גם דברים שהרבה פעמים עורך דין צריך לעשות, וכשאנחנו חושבים על עורך דין, אנחנו ממש לא חושבים על זה. אני לא הייתי מודעת לזה, כמובן, כשלמדתי משפטים. ואז אי שם בשנת 2017, נפלה על ההצעה, כי לא חיפשתי ולא תכננתי, ופתאום הגיעה לי הזדמנות מדהימה. אני אגיד שבמהלך חמש השנים שהייתי במשרד המופלא שהייתי בו, משרד FWMK, למי שמכיר, מאוד מאוד נהניתי, אבל כל הזמן הזה דגדג לי איפשהו הצורך החברתי, המחשבה על איפה אני יכולה לשנות את העולם קצת יותר, והמשרד היה מאוד מקבל, ונתנו לי להתנדב, ונתנו לי לעשות כל מיני פרויקטים, אבל דגדג לי קצת יותר. ולכן בשנת 2017, כשפתאום הוצאה לי משרה של לעבוד בויצו, ולנהל את מערך הסיוע המשפטי לנשים, אז קודם כל אמרתי כן, בלי לחשוב יותר מדי, ולא שאלתי על כסף, ולא שאלתי על תוכן, ולא שאלתי על עם מי אני אעבוד, ישר אמרתי כן, ואל תעשו את זה אף פעם. בדיעבד זו הייתה החלטה מאוד, מאוד מאוד נכונה עבורי, אבל בהחלט לא ממליצה לנסות את זה בבית, תמיד תשאלו את השאלות האלה. ואז הגעתי לויצו, עזבתי מקום עבודה שמאוד אהבתי ומאוד נהניתי בו, ובאתי לתפקיד שהכותרת שלו הייתה לנהל את מערך הסיוע המשפטי של ויצו לנשים, והתחלתי קצת לנבור במה זה אומר. אז אני אספר בקצרה שלויצו יש מזה 40 שנה מערך סיוע משפטי שכולל 30 לשכות משפטיות פיזיות בכל הארץ, שבהם עורכי דין ועורכות דין מתנדבים נותנים ייעוץ משפטי ראשוני לנשים, ובעיקר בדיני משפחה ודיני עבודה, יש גם קו ייעוץ לזכויות נשים בעבודה, ולצד זה ויצו עושה עבודה מטורפת של קידום מדיניות וחקיקה בכל מה שקשור בצרכים של נשים, בזכויות נשים, וכל אחת שלוקחת על עצמה את האתגר הגדול הזה, ולפני הייתה מישהי שעשתה את התפקיד 11 שנים, כך שנכנסתי לנעליים ענקיות, כל אחת לוקחת אותו לכיוון שלה, והמקומות שמרתקים אותה, כי זכויות נשים זה איזשהו תחום ענק שכל אחד יכול להגיד לעצמו מה זה אומר לדעתו, ומה הכי חשוב, ומה הסדר העדיפויות הנכון, ותמיד יש מה לקדם ולשנות. ואני נכנסתי לתוך הדבר הזה, בלי שום ניסיון בעצם בניהול אופרציה, ופתאום הייתי אמורה לנהל 250 מתנדבים, ועוד 5 עובדים, ולהגיד להם מה לעשות, ולהדריך אותם גם בהתנדבות עצמה, אבל גם באיך לפנות ללקוח, ומה להגיד, ומה מותר ואסור, וכללי אתיקה, ועוד שלל נושאים מרתקים שאני מודה שלא עסקתי בהם קודם. אז גם פה, כמו שהבנתם, אני כבר הבנתם, אני אוהבת ללמוד דברים חדשים. אבל בהחלט... כן, נראה לי את כמו מגנט, את אומרת, לא חשבתי, לא ראיתי, אבל איכשהו זה בא אליי, בדרך כלל ככה זה. איכשהו זה קורה לי, כן. כן, זה פשוט אומרים, הבן אדם הזה הוא פשוט יכול לעשות את זה, קחי. את אומרת, אבל אין לי ניסיון בזה, אבל אנחנו יודעים שאת תסתדרי, כי את עושה מיליון דברים, אז עוד אחד, מה הבעיה? היום אני יכולה להגיד שכנראה זה אשמתי ולא אשמת התפקיד או המקום, אבל אני רואה את זה לגמרי כתכונה חיובית ומחבקת אותה וכבר לא נדהמת כל פעם מחדש מהעניין. אבל בהחלט לעבוד בויצו הייתה עבורי, הייתי שם 3.5 שנים, זו הייתה תקופה
סופר מאתגרת, שבה מלבד עריכת דין קלאסית, שבה לקחתי בעצם תיקים, ובויצו המשמעות היא לא לקחת תיקים פרטניים, אלא לקחת תיקים שיש להם איזושהי משמעות רוחבית, שיכולים להשפיע על אוכלוסייה שלמה, שיכולים להיות תקדימיים ולשנות עבור קבוצה של נשים, אז הייתי צריכה בהחלט לברור את התיקים, והתיקים שעשיתי היו בהחלט משני מציאות. אבל לצד זה הייתי צריכה גם לטפל, כמו שאמרתי, הרבה מאוד ניהול אופרציה, לבנות פה מערך שלם של מתנדבים, מה מותר ואסור, מערך הדרכות, מערך הרכזות, הרבה מאוד עבודת שיווק של המערך. אחרי חצי שנה באה אליי המנהלת שלי, אמרה לי, תקשיבי, אחרי 20 שנה השגתי תקציב שיווק למערך המשפטי. אמרתי לה, מאמן, בואי, תגידי לי מה לעשות. היא אמרה לי, תגידי לי את מה לעשות. אז אחרי שיצאתי מההלם, התברר לי שאני אמורה בעצם למתג את המערך, ולקבוע מה קהל היעד שלו, ומה מה אנחנו מוכרות בעצם בתוך הדבר הזה. תהליך לא פשוט בכלל למי שלא עסקה בשיווק מעולם, ואני מודה שעשיתי לא מעט טעויות בדרך, כלומר, אני חייבת לומר, עשינו איזשהו קמפיין שמאוד התלהבתי ממנו, ואז במשך שנתיים התנצלתי עליו, כי הוא ממש ממש לא התאים בדיעבד לרוח המערך, לרוח המתנדבים והמתנדבות שלנו, לקהל היד שלנו, היה מאוד קשה לאכול אותו, אני הרגשתי שאני מביאה משהו מאוד חדשני, בדיעבד זה היה קריאה לא נכונה של, של, של המוצר. אז, אז גם, גם מזה לומדים. לצד זה, עסקתי הרבה בקידום מדיניות וחקיקה, גם תחום חדש לחלוטין, בעצם עבדתי עם לוביסטית שיש בה בכנסת, ואני הייתי צריכה להגיד לה מה, מה אנחנו רוצות לקדם. וגם כאן, רוב עורכי הדין ועורכות הדין לא עסקים ביום יום שלהם בעבודת חקיקה. אנחנו רגילים לנתח חוקים, להכיר חוקים, ללמוד חוקים. אנחנו פחות כותבים חוקים. רובנו לא מודעים לתהליך החקיקה כל כך, חוץ ממה שאולי למדנו אי שם בשיעורי אזרחות, אפילו לא בהכרח במשפטים. אנחנו לא כל כך יודעים איך זה עובד, איך זה נעשה. אני גאה להגיד שהצלחתי בתקופת עבודתי בויצו להעביר שני חוקים שכתבתי, וחלק מזה גם נבע מזה שהייתה לנו כנסת מאוד מאוד לא יציבה, שבה יכולנו לעשות מחטפים למיניהם, והצלחתי ליפול בעזרת הלוביסטית המוכשרת שעבדתי איתה על חברי כנסת, שגם היה להם כוח ויכלו להעביר את החוקים האלה, אבל זו עבודה מרתקת, שונה לחלוטין ממה שאנחנו חושבים כשאנחנו לומדים משפטים, או כשאנחנו חושבים על עורך דין, אבל גם זה דורש הרבה פעמים תואר במשפטים והבנה בחקיקה. כתבתי חוק בתחום שכר שווה לנשים בתוך מקומות עבודה פרטיים, ואז הוא הוגש לכנסת, עבר את הייעוץ המשפטי של הכנסת, הגיע לחבר הכנסת שהיה לו זמן ממש ממש קצוב להעביר אותו לפני שהכנסת תיפול, והוא לקח את כל מה שכתבתי, בגדול כימת את הדף, זרק אותו, כתב שלושה משפטים והעביר את החוק. ומאז אני עושה הרצאות על למה התכוונתי ומה אפשר לעשות עם זה. אז גם איזשהו תהליך למידה שהוא מרתק, זאת אומרת, אנחנו חושבים על חקיקה כאיזה משהו, החוק ואיך מנתחים אותו וכולי, הרבה פעמים זה איזשהו שעת לילה מאוחרת של חבר כנסת שרצה להעביר חוק ואמר, טוב, בסדר, אז בואו נוריד את הפירוט ובואו נוריד את השלושה משפטים החשובים ונעביר את זה ככה. אז זה בהחלט פן אחר של עריכת דין ושל של העשייה המשפטית. ואז באפריל האחרון, קורונה, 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 וויצו עברה משבר מאוד מאוד קשה, לא פותרתי, אבל בהחלט עברנו אתגרים, ואני החלטתי להתפטר ולצאת לדרך עצמאית. שאם הייתם שואלים אותי לפני שנתיים, הייתי אומרת לכם, ביג נו נו, בחיים אני לא אהיה עצמאית, זה לא בשבילי, אני לא יודעת לעשות את הדברים האלה, אני רק תנו לי לכתוב, ללמוד, לקרוא, לנתח, זה מה שאני אוהבת לעשות, לייצג, בוודאי שלא לשווק ולגבות ועוד כל מיני דברים שקשורים בעצמאות.
אבל כך יצא, שוב, וזה היה מדהים פתאום לראות איך כל ההתנסויות האלה שאדם עובר לאורך עשור שלם של חיים ומקצוע, פתאום מתחברים להם למשהו מגובש בלי שתכננתי ובלי שהבנתי שצברתי את הכלים האלה בארגז הכלים, ופתאום זה היה לי נורא ברור מאליו איך אני אמורה לשווק, כי כבר בניתי שיתופי פעולה עם קהילות נשים כשעבדתי בויצו, וכבר בניתי ניוזלטר כשעבדתי ב-FWMK, ופתאום הדברים התגבשו, וזה די מדהים לגלות שבסוף, רוב היום אני עובדת בעריכת דין קלאסית ונהנית ממנה מאוד, אבל בהחלט אני מגלה כמה תכונות נוספות יש סביב עולם המשפט, סביב עולם עריכת הדין, וכישורים שנדרשים, וזה יכול להיות באמת גבייה ושיווק, שזה אולי obvious ואנחנו חושבים על זה, אבל גם פתאום לפתוח קנווה ולעצב ברכות לחג ללקוחות בעצמי, שזה באמת היה לדעתי מעבר ליכולותיי הצפויות. אז זהו, אז היום אני עצמאית, יש לי משרד משלי, אני עוסקת בדיני עבודה, וההתמחות שלי היא מלבד דיני עבודה באופן כללי, שבהם אני מייצגת גם מעסיקים וגם עובדים, יש לי גם התמחות באמת ייחודית בכל מה שקשור לעבודת נשים ולשכר שווה, אני מעבירה הרצאות לארגונים, בעיקר למעסיקים, גם לאורחי דין שעוסקים בתחום הזה, ומנסה באמת לקדם את הנושא הזה. אז עכשיו אני חוזרת לשאלה הקודמת שלנו, איך קשור עריכת דין וחדשנות, ואני חייבת להגיד שהמסע שאני עברתי בתחום המקצועי שלי, אני לא יודעת איזה תהליכי קריירה אתם עברתם, אבל בעולם עריכת הדין הוא די חריג, בדרך כלל עריכת דין היא מקצוע שנחשב מאוד מאוד שמרני, אנחנו לא רגילים לחשוב על עצמנו כמקצוע שמתפתח בכלל, החוקים, הכללים, הם עתיקי יומין הרבה פעמים, עורכי דין ופירמות פועלים לפי מתכונת עבודה ומתודות שנקבעו לפני עשרות ומאות שנים לפעמים, אם אני אתן דוגמה קטנה אפילו, אז לפני איזה שבועיים בקבוצת, אני מנהלת פורום של שותפות עורכות דין נשים ב-20 המשרדים הגדולים בישראל, פורום שנקרא מחייבות שינוי, ואחת מעורכות הדין בפורום כתבה שאלה, באיזה כלים לניהול משימות אתן משתמשות במשרד? והסתררה דממה, כאילו מעולם לא שמענו על כלים כאלה, ולא נתקלנו לא באפליקציות ולא באתרים, ובסוף אחרי כמה וכמה גמגומים, מי שאמרה לה אצלנו זה בעיקר דף ועט, אבל אנחנו חושבים אולי לפתח משהו, דיברנו עם המתכנת של המשרד, אולי הוא יפתח לנו משהו, וחשבתי לעצמי, מה יפתח משהו? יש עשרות כלים הרי שמיועדים לצורך העניין הזה, ודווקא עורכי דין מאוד עובדים בצוותים, ומאוד מאוד נכון עבורנו להשתמש בכלים לניהול משימות, and yet, אף אחד לא כנראה לא חשב על זה, לפחות ב-20 המשרדים הגדולים בישראל, שהם בדרך כלל נותנים את הטון לשאר. אז הרבה עורכי דין שעוסקים בתחום שלנו, לא מכירים בכלל כלים חדשניים, אני יכולה לתת אפילו דוגמה נוספת של חיפוש משפטי, רוב עורכי הדין הוותיקים בעריכת דין, משתמשים במשהו שנקרא פאדי, פאדי זה כל פסקי הדין שאי פעם נתן בית המשפט העליון, בדיני עבודה יש לנו את פאדה, שזה בבית הדין לעבודה, כל פסקי הדין שנתן בית הדין הארצי לעבודה, זה עשרות כרכים, כמו אנציקלופדיה של פעם, שיושבים בכל משרד שמכבד את עצמו על קיר שלם, והמתמחה האתרי שמגיע מתבקש ללכת ולחפש את עצמו שם. עכשיו, זה מאוד יפה ומאוד מרשים, כספרייה משפטית, אבל בסוף יש היום מאגרים משפטיים אינטרנטיים, שנקראים, יש לנו את נבו, יש לנו עוד, יש לנו פדאור, יש
פסק דין, יש שלב מאגרים משפטיים שלקחו את פסקי הדין האלה והעלו אותם לרשת, ועדיין עורכי דין שמכבדים את עצמם אומרים, לא, אתם תלכו לספרייה ותדעו לחפש בפאדי. וזה נחשב כאיזשהו פרסטיג', איזשהו משהו שאתה אמור לדעת לעשות, כי המקצוע שלנו הוא מקצוע שנבנה על עקרונות, רז, איך אמרת? של המון ידע, של השתלטות על חומרים, של המון חומרים, שאנחנו יודעים לקחת עכשיו 30 ספרים של המקצוע שלך, וללמוד אותם תוך חודש, כי אנחנו נייצג אותך כאילו גדלנו את התחום הזה. אז זה בהחלט תכונה או כישורים שנדרשים, ומצד שני יש לפעמים איזושהי התעקשות כזאת של להיות שבועים בעולם הישן ובכלים של העולם הישן ואיך הוא אמור להיראות, ולא להסתכל על איך לשנות אותו. אבל אורי, אפרופו חדשנות, אנחנו עדים כרגע לכניסה מאוד משמעותית של טכנולוגיות כמו אינטליגנציה מלאכותית ולמידת מכונה. והטכנולוגיות האלה ישנו לגמרי המון מקצועות, בין היתר גם את המקצועות של, כבר ראיתי פסקי דין שנכתבו על ידי המכונה, או כל מיני חוות דעת שנכתבות, ולכן המהפכה הדיגיטלית מגיעה גם למקצוע עריכת הדין השמרני. אני מאוד מאוד מסכימה, זה ממש בדיוק מה שבאתי להגיד, זה שדווקא הדרך שלי, כמי שהייתה במשרד, והייתה בעולם החברתי קצת, והציצה לכנסת, ועכשיו עצמאית וכו', מאפשרת לי כן, אתה יודע, להסתכל על עולם עריכת הדין באהבה גדולה, אבל גם עם קצת ביקורתיות, ולחפש את המקומות האלה שבהם הוא יכול להשתנות, שאולי הוא צריך להשתנות, אולי יש לו אפשרות נכונה ללמוד משהו מהעולם החדש. אבל אני חייבת לומר שמרבית עורכי הדין שאני מכירה, גם בגילי וגם הרבה מבוגרים ממני, או לא מכירים את החברות האלה שאתם מתייחסים אליהן פה בצ'אט, לוגיקס, ויש תחום שלם של ליגל טק, נכון. שמתפתח ומייצר שלל טכנולוגיות ש... בוודאות, אני לא חושבת שיחליפו עורכי דין כמו שישנו את אופי המקצוע שלנו ויאפשרו לנו אולי להתפנות לכישורים אחרים ולצרכים אחרים של הלקוח שלנו, אבל הרבה פעמים אני חושבת שעורכי דין קלאסיים מסתכלים על זה בזלזול, סלידה, ביקורתיות, כמשהו שהוא... אין סיכוי שיחליפו אותנו, אני מניחה שזה קורה גם במקצועות אחרים, שבהם כניסת הטכנולוגיה הרבה פעמים מלווה באיזושהי התנגדות ראשונית. אני חושבת שאצלנו זה ככה מאוד עולם ישן, עולם חדש מתנגשים. יהיה מעניין לראות איך זה מתפתח. אז אני כן רוצה לומר שבדרך כלל כשאנחנו מדמיינים עורך דין, עורכי דין שפגשנו, אנחנו חושבים על משהו מאוד מסוים. לרוב, אני שם שנייה בצד את ההתנסויות האישיות שלנו אפילו, גם סרטים וגם סדרות, ויש אין סוף סדרות משפטיות שגם אני מכורה אליהן. בדרך כלל, כמו שאמרתם, שעות עבודה ארוכות, חליפות, ליטיגציה. לרוב אנחנו מדמיינים עורכי דין של המגזר הפרטי, כלומר, אנשים שמדברים בחיובי שעות, תמיד, זה אישו מאוד מאוד מרכזי במקצוע שלנו. שמאוד קשה להתגבר עליו, ואני אומרת את זה בביקורתיות רבה, כמי שרוצה לקדם נשים במקצוע, זה אתגר. הנושא הזה של הסתכלות בשעות עבודה, ולא ביעילות או תפוקות, הוא מאוד מאוד מיושן ובעייתי. אבל אחד הדברים שבגללם רציתי להיפגש איתכם דווקא, ואתם לא מגיעים מתחום עריכת הדין ברובכם, הוא כן הרצון שלי לדבר על זה שאפילו במקצוע מסורתי ושמרני כמו עריכת דין, יש המון אפשרויות פעולה. כמו שאמרת רז, כמו שהזכרתם פה בצ'אט, אפשר, צריך להכיר אותם. זאת אומרת, גם עורכי דין הרבה פעמים, כשאנחנו לומדים לתואר ראשון, לתואר שני, אנחנו מנותבים באופן מאוד מובהק, לפחות אני למדתי באוניברסיטת תל אביב, באוניברסיטת תל אביב זה מאוד מאוד ברור, שעורך דין שמכבד את עצמו רוצה ללכת לעבוד בפירמות הגדולות, נקודה, זהו, לא מעניין, אין עוד אופציות. ומצד שני, עבודה במגזר הציבורי מאוד שונה מעבודה במגזר הפרטי ובמגזר השלישי,
ולמשל מה שאני עושה היום הוא מאוד מאוד היברידי, זאת אומרת ביום יום אני עובדת עם לקוחות, אבל אני מרצה בכלל על נושאים חברתיים, ואני מנהלת קהילה של עורכות דין, שזה בכלל משהו שרוב עורכות הדין ועורכי הדין לא עושים, והוא דורש סט קישורים אחר לגמרי. אז חוץ מזה שיש המון אפשרויות בתוך העולם שלנו, ואני חושבת שהליגל טק גם יכניס אפשרויות אחרות של עבודה בפועל, גם סט הכישורים הנדרש הוא משתנה. זאת אומרת, אמנם הבסיס של עריכת דין הוא עדיין רטוריקה, כתיבה, מחקר משפטי, יכולת טיעון, יכולת למידה, יכולת ניסוח. זה, אני תמיד אהבתי ואוהבת להגיד שאני בעצם הפה של הלקוח. אני השופר שלו, אני טוענת עבור את מה שהוא לא יודע אולי להגיד במילים המשפטיות. אבל אנחנו מגלים שאנחנו צריכים גם דברים אחרים שלרוב מוזנחים, אנחנו לא שומעים עליהם, לא באקדמיה, לא בפרקטיקה גם, חשיבה יצירתית בעיניי זה אחד הדברים החשובים, יכולת גישור, מי הזכירה את זה? נטע אמרה בתחילת הזה, עולם הגישור הופך להיות חלק מאוד מאוד חשוב מעריכת הדין, יש תחומים שלמים, למשל תחום דיני המשפחה, תחום דיני העבודה, שזה ממש חובה שם כבר, והרבה עורכי דין בכלל לא מודעים לזה, ועדיין רואים את זה כאיזשהו משהו שהוא חיצוני לעולם שלנו. אז זה ככה ממש במעוף הציפור, מקומות שבעיניי חסרים כשאנחנו מדברים על המקצוע שלי, ונכון להסתכל עליהם ולהכיר אותם. עכשיו, בכל זאת, רוב משתתפי ההרצאה כרגע, אתם סטודנטים לאסטרטגיה שיווקית ותקשורת דיגיטלית, ממה שהבנתי, טניה? אז אם אני מחברת... אנחנו לא הרוב פה, אני דווקא שמחה שאנחנו לא הרוב פה, רק שלושתנו, ארבעתנו בעצם. אני נטע, עידית וגיא, אנחנו לומדים אסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית. ואני באמת רציתי להגיד לך, הסיפור שלך, אמנם את באה אולי מתחום שממש זר לי, אני באה דווקא מתחום ההייטק, אבל הדרך שאת עברת ואותם תובנות שהגעתי להם על יזמות, על לשאול שאלות נכונות, זה לסדר את הדאטה, זה לדעת כלים שיווקיים בסיסיים, זה גם התובנות שאני הגעתי אליהם, בגלל זה אני נרשמתי לתואר הזה, כי אחרי 20 שנה בתחום הייטק, שהייתי מנתחת מערכות, וזה מאוד דומה למה שאת עושה, כי את ממפה, את עושה איסוף דאטה, את מגיעה לאנליזה מסוימת, ניתוח מערכות, ניהול צוותים בפרויקטים, ואחרי 20 שנה, בעידן שהגענו אליו, וזה קרה לי גם כמו לך בשנה שעברה, שבעצם הכל נסגר עלינו, פתאום אני הרגשתי שמשהו משתנה, גם אצלי בפנים, זאת אומרת, וגם בעולם, משהו קורה שונה, וחייבים לחשוב אחרת, וגם ללמוד כישורים אחרים, כי מתישהו זה ייגמר, כשהבנו שזה לא חודש-חודשיים, אחרי כמה חודשים הבנתי שזה לא הולך להיגמר בקרוב, וכשזה ייגמר זה כבר לא יהיה אותו דבר, וגם אני התחלתי לחשוב בצורה עצמאית, כמו שאת סיפרת. אני כבר צברתי כל כך הרבה ניסיון, ופה עכשיו נדרשים אנשים עם יוזמה, יצירתיים, כמו שאת אמרת, דברים שלא לימדו אותנו, אבל בעצם אלה האנשים הראשונים שיוציאו את הענפים השונים שכולם נפגעו מהמשבר הזה. עכשיו יש כאלה שהרוויחו, יש הרבה שנפגעו, גם אלה שהרוויחו צריכים לחשוב אחרת. ורז הוא זה שמוביל בעצם את הנושא של טרנספורמציה דיגיטלית וחדשנות, ובאמת הוא יכול להגיד שזה נוגע לכל כך הרבה תחומים, ואנחנו פה בגלל זה, אני חושבת, זה אחד הסיבות שאנחנו פה, כי לכולנו הגענו לאותם תובנות וערכים, שמיתוג ושיווק וכלים דיגיטליים וחשיבה יצירתית, אלה גם דברים שאני מלמדת גם את הילדים שלי, אני אומרת לה, אתם תצטרכו לדעת לא רק להדליק מחשב, אתם תצטרכו לעשות דברים מגניבים במחשב, אתם גם צריכים ללמוד למתג את עצמכם, לספר מה אתם יודעים, לחשוב אחרת, וזה הדור החדש שיבוא. אני חייבת לומר, נכון לגמרי, ואני חייבת לומר דווקא בנקודה של השיווק, מאוד מאוד מעניין לספר שעורכי דין הרבה פעמים מסתכלים בבוז על עולם השיווק, על שיווק עצמי נקרא לזה,
אני לא יודעת אם אתם יודעים, לעורכי דין יש כללי אתיקה מאוד נוקשים לגבי פרסומת, ואיך מותר להם לפרסם את עצמם, ואפילו יש איזשהו ביטוי גנאי כזה שנקרא אמבולנס צ'ייסרס, שכאילו עורכי דין שמחפשים לקוחות, שרדופים אחרי האמבולנס בעצם ומציעים את, את שירותיהם. אז לאורך שנים רבות בעצם הנושא של פרסום עצמי ושל קידום עצמי היה מאוד מאוד עמוס במגבלות נוקשות. היום גם לשכת עורכי הדין קצת הבינה שיש פה בעיה, שזה לא מתאים לעולם החדש, אם אנחנו מדברים על רשתות חברתיות, על, על הדרך שבה אנחנו מציגים את עצמנו, הרי כל דבר הוא פרסום. גם ההרצאה הזו יכולה להיחשב כפרסום שלי, וגם זה שאני כותבת בפייסבוק שאני עורכת דין, או בלינקדין, זה סוג של פרסום. אז, גם לשכת עורכי הדין התחילה, ממש ממש בהתחלה, של ללמוד את הנושא הזה ולהבין מה מותר ואסור, קצת לעדכן את כללי הפרסומת. ואני חושבת שהנושא הזה הוא מאוד מאוד חסר בתחום שלנו, דווקא בגלל שאנחנו רגילים לחשוב על עצמנו כעורך דין מכובד, לא פרסם את עצמם, יגיעו אליי, אנחנו אפילו לא עושים את התעדים המאוד מאוד בסיסיים בהקמת עסק, של להגיד, רגע, מי אני בתוך העסק הזה? זה שיש לי רישיון עריכת דין זה מהמם, אבל למי אני פונה? במה אני הכי טובה? איפה אני רוצה לשים דגש? באיזה צבעים אני מפרסמת את המשרד שלי? זה הכל מאוד מאוד מתחבר לעולם תוכן שאתם מכירים, ושאנחנו לרוב ממש לא. אז פתאום עורך דין הופך להיות עצמאי, ואז הוא אומר לתו, רגע, אבל אני לא יודע את כל הדברים האלה, ואולי זה גם לא מכובד בכלל שאני אשאל אותם. אז זה מאוד מעניין, אני יכולה להגיד לכם ששכירים בכלל לא מתעסקים בזה, עורכי דין שכירים בפירמות, בכלל לא מתעסקים בנושא הזה, ואז הרבה פעמים הם מתקדמים לשותפות מתוך מצוינות בעבודה שלהם, ואומרים להם, אוקיי, צאו עכשיו תשיגו לקוחות, כי אתם שותפים פה, והם אומרים, אבל אני לא יודע איך לעשות את זה, אני אפילו לא יודע מה אנחנו מוכרים בדיוק, לעומת פירמה אחרת שהיא גם מעולה. אז אני חושבת שהנושא הזה הוא מאוד מאוד בחיתולים, הוא מאוד מעניין, יש הרבה מה לעשות שם, ונכון יהיה לאתגר את המחשבה שלנו כעורכי דין בהקשר הזה, ודווקא לפגוש אנשים שעוסקים בתחומים של מדיה דיגיטלית ושל שיווק בעולם החדש, ולחשוב מתוך ההבנה שזה מקצוע מסורתי, ושאנחנו נרתעים קצת, ושברובנו אנחנו אנשים די שמרנים, לקחת את המקום הזה ולראות איך אפשר להרים את הכפפה ולשנות את העולם הזה. אני חושבת שזה אתגר מעניין, שהייתי שמחה לראות איך הוא מתפתח. מקסים מה שאמרת, כי באמת עם עדית אנחנו התחברנו מיד מההתחלה, והיא סיפרה בעצם, כל אחד שיתף, גם אני לא בטוח אם זה מה שאני צריך ללמוד, אבל נראה לי שכן, כי קודם כל זה חדשני, זה תואר חדש ואף אחד עוד לא עשה, זה שילוב של שיווק ודיגיטל, זה גם הביזנס, וכולנו פה, הרוב שנרשמו לתואר זה אנשים כבר 40 פלוס לרוב, יש גם צעירים, כן, כבר עם ניסיון, עם תואר ראשון, אפילו שני במשהו. פתאום יצא משהו חדש, אנשים אומרים, בואו ננסה, כאילו מה, במקום לשבת בבית, בואו ננסה. וכולנו הגענו מתחומים שונים לגמרי, כאילו מקצה עד קצה, מישהו שעוסק בספורט, עד נגיד אני יש את הייטק, כאילו ממש תחומים שונים, וכולנו הבנו שכמה חשוב השיווק, ולהבין איך הדיגיטל עובד, ומשווקים דרך הדיגיטל, איך מעבירים מסר בכלל, איך היום בדיגיטל מעבירים מסר, ועידית גם דיברה על זה, שהיא בעצם לא כל כך מבינה מה היא באה מתוך תחושה שזה מה שהיא צריכה ללמוד, ובסוף אנחנו הבנו את הקטע בעצם. מדהים. עידית, את רוצה לספר? כן, אני ככה גם בדיוק, אני כבר הגעתי הביתה, אז אני יכולה לחשוף את עצמי. זה מעניין מה שאת אומרת, אורי, כי אני חושבת שקודם כל הייתה באמת את התקופה, אני קוראת לזה התקופה הזאת של השני צבעים, שאת יודעת, כאילו התלבטנו עם שחור על הלבן, זה כבר שני צבעים בעצם, זאת אומרת, זה צבע אחד. והאותיות, זה גודל, מותר ואסור. כן, כן, כן. אני חושבת שהיה משהו מאוד מאוד מעניין גם אז, במובן הזה שאנשים חיפשו דרכים יצירתיות
לספר את הסיפור של עצמם, לאו דווקא דרך מודעות, אלא באמת לקחת תיקים מעניינים, לקחת פרקטיקות, כלומר, כמו שאת עשית בפן החברתי, אני חושבת שזה מאוד מעניין. אני יכולה להגיד לך דבר אחד שאני למדתי בתואר הזה די מהר. אני, כל דבר שאני עושה עכשיו, החל מכל מסמך שאני כותבת, ועד אפילו איך אני נותנת ייעוץ ללקוחות שלי, זה ברמה אחרת לגמרי, שאני בעצם כבר לא שולחת חוות דעת, אני כבר מדברת עם הלקוח בשביל לראות שעניתי לו על הצורך, ולראות, כלומר, זה כבר לא אותו דבר, כי החיפוש הזה של איזה ערך אתה נותן, הוא מתחבר גם עם הדברים. אני חושבת שזה גם מאוד מתחבר למה שהזכרתם קודם, לגבי הליגל טק. זאת אומרת, ברגע שהליגל טק יענה על הצורך הבסיסי של הידע, נקרא לזה, אנחנו כעורכי דין נצטרך להמציא את עצמנו מחדש, ולתת את הפן האישי, את היכולת להקשיב לבן אדם. מי אמרה פה בהתחלה, רך ואמפתי, זה בדרך כלל לא משהו שחושבים על עורך דין, אבל עורך דין טוב היום יודע שהערך המוסף פה הוא בדיוק הפן האנושי הזה, כי לנסח חוזים, היום אין לקוח שלא בא לנו עם איזה מסמך מגוגל ואמר, הנה מצאתי למה אני צריך אותך, אז זה בדיוק המקום. כמובן, יש גם את הפן של המצוינות וכולי, אבל דווקא הפן הזה של מי אני כאדם, הוא פתאום תופס נפח הרבה יותר משמעותי, וזה מחייב אותנו לחשוב קצת אחרת על המקצוע שלנו. אני ממש גם את האלמנט העתידני במקצוע שלנו, ככה אני קוראת לזה, שאני מסתכלת מה קורה ומנסה להבין מה הולך לקרות. בעיניי זה החלק הכי מרתק בפן המשפטי, שאתה רואה שההלכה מסוימת התגבשה לה, ומה בעצם, מה הדבר הבא שהולכים לדבר עליו. אז כאילו זה, יש הרבה מה לעשות, יש הרבה מה להסתכל ולחשוב, וגם אני כמוך מאוד אוהבת את העבודה שלי ומאוד אוהבת את התחום שלנו. ויחד עם שיווק זה בכלל שוס, אז זהו. נטע, מה התחלת להגיד? אני רוצה להוסיף שאני ממש אוהבת שעידית איתנו בתואר, היא מוסיפה לנו כל כך הרבה שמחה ויצירתיות. כן, וגם רציתי להגיד שמה שאמרת הוא ממש ממש מדויק, על זה שהלוחי דין שצריכים להבין את ערך של הלקוח וכו'. אני חושבת שכל המקצועות עכשיו, מי שיבין את זה ויפנים את זה מהר, בין אם זה רופא ובין אם זה אדריכל ובין אם זה גנן, כל מי שיפנים את זה מהר וישווק את זה, הוא יצליח. מי שישאר בגישה של, כאילו, העורך דין, כל הידע אצלו, והוא זה ופה ושם, ולא יגיע ללקוח, הוא לא ישרוד לאורך זמן. בגלל שהיום השיווק בדיגיטל, הוא מסתמך על התגובות של אנשים, על המלצות, על נראות, על שיווק, אני חושבת שמה שאמרת עכשיו הוא ממש ממש חשוב. נורית, זה לא רק שיווק. אני רוצה להוסיף ולהגיד על זה עוד משהו. בסופו של דבר, אנחנו עוברים בעשורים האחרונים את מהפכת המידע, והיא רק מתגברת. זאת אומרת, היום כמעט כולנו יכולים למצוא כמעט כל ידע שנרצה מכל אוניברסיטה ברשת. בתשלום אולי, אבל בסופו של דבר, הידע פרוס בפנינו, במקצועות שמבוססי ידע, זאת אומרת, בסוף אין לי מוצר חוץ מהידע שצברתי בראש שלי. ואיך שאת יודעת לתמחר את הזמן. כן. זה מחייב מקצועות מבוססי ידע לחשוב על עצמם קצת שונה, ולהבין מה הערך המוסף שהם נותנים לידע הזה, אולי הם מאבדים אותו עבור הלקוח, אולי הם מדייקים אותו עבור הלקוח, אולי הם עושים פה איזושהי התאמה אישית. אני תמיד אומרת שיש הבדל בין לתת מידע לבין לתת ייעוץ. כאילו, לתת מידע זה לספר לך מה החוק אומר. לתת ייעוץ זה לקחת את החוק ולהתאים אותו לנסיבות האישיות שלך, לספר לך איך זה קשור אלייך, שיש לך זכות או שיש לך חובה. אז באמת איזושהי מיומנות שצריך גם ללמוד אותה, זה לא משהו שהוא נלמד בפקולטה למשפטים, והוא לא אינטואיטיבי כשאנחנו חושבים על עריכת דין. אני גם חושבת, חוץ מזה כמו שאמרת, עורכי דין יצטרכו להמציא את עצמם, והפן האנושי לא הולך לשום מקום, באמת מתחילים להבין את זה, שלהפך, עם כל הדיגיטל, צריך את האמפתיה האנושית, וצריך את הגישה האנושית, ובגלל שיש כל כך הרבה דאטה, צריך מישהו שיתמחה, ויביא ויכוון את האנשים
עם כל הדאטה שברשת, עדיין צריך מומחיות, אבל מה שמעניין גם שיש תחומים חדשים, מה שרז דיבר על בינה מלאכותית, והמון המון דברים שאין עדיין עליהם חוקים, ואין מוגדרים, וזה בעצם האתגר. תכף, גיא, שנייה. ויש, דקה. אני רוצה להגיד שנגיד, יש לנו עכשיו קורס של פרופסור שלומית יניסקי רביד, אני לא יודעת אם את מכיר. כן, בטח. בטח, יופי, אז היא מלמדת אותנו, ובשיעור הראשון היא הראתה לנו סושיאל דילמה, וניתחנו בעצם על איזה זכויות אדם מדברים שם שהחוק לא מגן, ואני חושבת שדווקא זה יהיה אתגר מאוד גדול של התחום שלך, כי הוא לא רק שמדובר על דברים שעדיין אין להם שום בסיס, בואי נגיד ככה שאפשר להסתמך עליו כל כך, וגם בגלל שזה קשור לנושאים טכניים, שלאו דווקא עורכי דין נתקלו בהם ולמדו אותם. נכון. גיא, מה רצית להגיד? קודם כל, אהלן, נעים מאוד, שלום לכולם, ערב טוב. אני איתכם כבר 50 דקות ולא דיברתי, זה דבר מאוד נדיר, אני בדרך כלל... כן, באמת נדיר. הוא אחד המנהלי אונוטוק דרך אגב. כן, נעים מאוד. תודה, תודה. ככה, אני רציתי להשתתף בעצם בדיון, רציתי לספר, ככה להגיד שאני גם עצמאי בתחום הדיגיטל, ואני מאוד מזדהה עם הרבה מאוד מהדברים שאת אומרת. בסופו של דבר, אם אני עושה את האנלוגיה לתחום שלנו, אז אני יכול להציג את זה בצורה כזאת. גם מבחינת קידום עצמי, אנחנו גם חייבים לעשות קידום עצמי באופן תמידי, כדי כל הזמן לבלוט, להביא לקוחות חדשים, ולמצב את עצמנו כאוטוריטות. בסופו של דבר, המיצוב כאוטוריטות עוזר לנו להשתלט על נישות, וההשתלטויות על נישות עוזרות לנו בעצם לייצר עבודה נוספת, כי הרבה פעמים דרך הנישה אני מייצר לי תחום מומחיות, אני מביא לי הרבה מאוד לקוחות סביב זה, ועל הדרך הם מכירים במוצרים נוספים שאני יודע להציע, ובכך אני מגדיל את ערך הלקוחות, או מביא אפילו לקוחות נוספים על תחומים מקבילים. אז זה מאוד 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 דומה, נגיד, בתחומים. אני חושב שזה יכול לחול על כל עצמאי שרוצה, שהבין שהעבודה היום היא עבודה מאוד סיזיפית, בעידן של היום, שזה פרמישן מרקטינג, שבעצם הצרכן הוא מאשר את קבלת המידע, כמו ששלח ניוזלטר בשנת 2011, ואתה, אולי אז החוקים היו פחות נוקשים בכמה הודעות אפשר לשלוח, אבל היום הוא צריך לאשר, ואם אתה מספיק שפעם אחת יותר מדי שלחת לו מייל, אתה כבר מקבל מכתב תביעה, אז בסופו של דבר... כן, אבל אני שלחתי ללקוחות המשרד, אז הם היו קהל שבוי. יפה, וגם עוד פעם, א', כן, הם קהל שבוי, אבל היום עוד פעם, הנושא של האישור הוא הרבה הרבה יותר חשוב, זאת אומרת, במקביל לכל הדברים שדיברתם עליהם, אבל אני אומר, היום, בסופו של דבר, במקום שבו אנחנו נמצאים, הלקוחות הרבה יותר חכמים, הקהל הפוטנציאלי הרבה יותר חכם, הוא מוקף במסרים, אנחנו כל הזמן מדברים על זה בתואר, אנחנו כל הזמן לומדים על זה, שכמות הפרסומות שאנשים רואים במהלך היום היא פסיכית, במיוחד בגלל שהם מבלים ברשתות החברתיות, וצורכים הרבה מאוד פרסומות. אז קודם כל, כל האנלוגיה הזאת של העולם המקצועי העצמאי, היא מאוד מאוד דומה. אמנם לכם יש עולם שלם של מידע, שמבוסס על תקדימים וסט חוקים, ואצלנו זה מערכות, והצד היצירתי הרבה יותר אולי מעורב, כי אצלכם בסופו של דבר החוק הוא החוק קובע. אני יכול להטות את החוק ולהסביר אותו בצורה שבה אני רוצה, אבל אצלנו... לפרש, לא להטות. לפרש, להטות את הפרשנות, זאת הכוונה. כמו שאמרת, להתאים את זה לסיטואציה. כן. ולגורמים האנושיים שיושבים סביבי. אז פה זה מאוד דומה, פה אצלנו זה מתבטא בתהליכים יצירתיים, בסופו של דבר זה הקריאיטיב שמציג את הרעיון בצורה יצירתית, זאת אומרת, האתגרים הם דומים, אבל האתגר הוא שונה. אני לפני שרציתי, אני נרשמתי ללימודי פרסום ותקשורת שיווקית, עשיתי תואר ראשון בקריאה האקדמית, ולפני שהייתי רשום לפרסום ותקשורת שיווקית, אני הייתי רשום לתואר במשפטים. אני הייתי אמור להיות, ללמוד משפטים, כי
תמיד חשבתי שאחת התכונות הכי חשובות שיכולה להיות לעורך דין זה היכולת להתבטא, היכולת לדבר, ותמיד ככה ידעתי שאם יש משהו שאני יודע לעשות זה לדבר. אז כאילו מאוד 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 התלבטתי בין התחומים, ועד היום זה מאוד קורץ לי. אני חושב שהיום... בוא ללמוד משפטים. אז זהו, אז אני חושב, זאת התובנה האחרונה שרציתי להוסיף לדיון, ובזה תסתיים החפירה שלי. בעצם, אני רוצה להגיד שהיום, בתור איש שיווק ואיש דיגיטל, שזה מה שאני עושה, אני עושה את זה בידיים, אני מתעסק בזה באסטרטגיה, אני מעצב, אני בונה אתרים כל יום. אני רואה את התהליכים, אני רואה את האמרות, אני רואה את הקמפיינים, אני רואה את המספרים, ואני מבין מיום ליום יותר ויותר כמה ידע של אנשי מקצוע מקבילים אליי. זאת אומרת, אם הייתי גם עורך דין וגם איש שיווק, אם הייתי גם עורך חשבון וגם איש שיווק, או אם היה לי סט של כלים של עורכי דין וביטחון שלהם יש, זה היה שם אותי במקום אחר לגמרי כאיש מקצוע. ואני חושב שהיום כל בן אדם שרוכש ידע בכמה תחומים, הוא עושה דבר מדהים ששם אותו ברמה אחרת מאשר כל שאר האנשים שמציעים שירותים בתחום שלו, לדעתי, בתנאי שהוא טוב במה שהוא עושה, זאת אומרת, בתנאי שהוא באמת טוב במה שהוא אחד. זה מדהים, כי פעם אמרו לנו, תלמד מסלול מסוים, וככה תעבוד את כל החיים. זה כבר אחר לגמרי. כמו שגיא אמר, וגם את אמרת, אורי, שאתה רוצה או לא רוצה, אתה רוכש כמיומנויות נוספות בדרך, אם אתה רוצה באמת לעשות הבדל, באמת להזיז דברים, ואנחנו רואים את זה יותר ויותר קורה, והדור החדש בכלל חושב אחרת, הם עושים דברים הרבה יותר בקלות מאשר אנחנו כבדים שהיינו, עניין ההפקה וביטוי עצמי הרבה יותר זורם אצלם. אבל מדהים שהגענו מתחומים שונים, ואורי, אני אפילו לא חשבתי שזה מה שיקרה פה, שכולם כל כך התחברו לסיפור האישי שלך ולדרך שלך, ופשוט זה רק מוכיח שבאמת אנשים שבדם שלהם יזמות, לא משנה באיזה תחום הם עובדים, הם מתמודדים עם אותם קשיים, עם אותם אתגרים, ובסוף הם רוצים להשפיע. זה ממש נכון. לשפר כל אחד בדרך שלו. אז אני רוצה להרוז את זה, אנחנו יכולים לדבר עוד שעות, אבל אנחנו פה במפגשים קצרים, בכוונה אחר כך להחזיק קשר בפרטי ובמפגשים הבאים, כמו שרז פה באופן קבוע, כבר מאז שהוא נתן לנו מפגש מספר 6, אני עד היום זוכרת. וואלה. היום אנחנו 27. אז תודה רבה, אורי, אני ממש ממש שמחה שבאת לי פה. ושנטה חיברה אותנו, ושפגשת את עידית, ושלימור התחברה אלינו, ושלישי פה, ורז, זה פשוט קסם. אני ממש מודה לכם. אז תודה לכם. תודה. היה באמת מרתק. כתבתי את הפרטים שלי גם, מי שצריך רוצה לשתף פעולה, לחשוב ביחד על דברים, אני פה, אני אשמח. גם על הקהילה שאמרתי, יש לך קהילה, תכתבי, נגיד אם לימור רוצה להתחבר, ואנחנו גם, זה כמו שאמרתי, זה קהילה לשותפות ב-20 המשרדים הגדולים, היא די סגורה כרגע, כאילו לנשים ממשרדים מסוימים, אבל יש לי עוד שאיפות גדולות בנושא, אז אני אשמח לחשוב ביחד. בטוח עוד נשמע עלייך. כן, אז תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה.